נמצא לאורך כל הסמסטרים היה בטלגרם, כולל זה שבתוך כדי השיעור לימדתי משהו מיד העליתי נגיד שאלת בוחן או שאלת סקר, וראינו וניתחנו, כלומר היה פעילות הרבה פעמים בתחילת שיעור כרטיס כניסה, כמעט תמיד בסוף שיעור כרטיס יציאה, מה שלושה הדברים הכי חשובים שלמדתם היום וכדומה, וגם בין השיעורים שיתפתי במשימות, הזכרתי מה הולך להיות, היה שיח משמעותי, סטודנטים שאלו שאלות רלוונטיים בלבד על המשימות שלהם, אגב חלק מהסטודנטים הם שאלו אותי אז כבר בפרטי, בטלגרם, עברו בהדרגה גם לשיח האישי בינינו, הביאו אותו לטלגרם. סוף הסמסטר הבנתי שאלון חצי פתוח, כלומר שאלות הם לא מוכנות מותנות, אבל בסוף נתתי אפשרות להביע את דעתם, אני חייבת לראות שנדהמתי כמות הדברים שכתבו לי בשאלונים, בחלק הפתוח, והלך לי להמון מאוד מכתב כמות ולחלוטין, הוא הופך להיות מעורב, מכיוון שכמות המידע שקיבלתי מההתייחסויות המילוליות של הסטודנטים הייתה מאוד משמעותית. חשוב להגיד שזה לא תוכל לכך, אני התחלתי תוך כדי הקורונה. בסך הכל היו סמסטרים שהיו לגמרי בריחות חברתי, היו סמסטרים שהיו רק מעורבים. לא ניתחתי את השפעת הקורונה, אבל סביר להניח שיש לה יד ורגל כאן בכל מה שקרה. אז קצת מבחינת היתרונות, היתרונות, אני מניחה לא עוד יפתיעו אתכם, במספר שאתם רואים כאן זה מספר העונים מתוך המאה והעשרה שלנו, אז אנחנו רואים שבערך 60% היתרונות שהיתרון שהם רואים בטלגרם, היתרונות זה שיח ועד משתתפים, שמירה על הפרטיות של המשתמשים והקלות של ההפעלה, שזה מפתיע שהרוב חשבו שלמרות שהם לא הכירו, הרוב המכריע לא הכיר, לא שמע, כי הוא נותן גם מפני, ואם שמע, שמע את זה בנסיבות מה שגם מצערות, טלגראס, שימוש לא אתי וכדומה, אז זה היו הדברים הרעיונות. בקשר לחסרונות, אז גם למעלה מ-60% אמרו שהצפת להודעות היא חיסרון משמעותי. זה שבאופן כללי צירוף לקבוצה מי לקבל שוב, אם כי אני לא צירפתי כמובן אף אחד, אני שלחתי לי, ואישרתי גם מעט סטודנטים שבחרו שלא לקחת חלק, אז כמובן אפשרתי להם את זה, חלק מסיבות ביטחוניות, חלק מסיבות דתיות, היו בודדים אותם, אבל היו כאלה שלא רצו לקחת חלק בקבוצה, מצאתי דרך לקשר על העניין, וחייבת מחשוב לציין שהם באמת היו בודדים. שאר החסרונות, כמו שאתם רואים, הם ממש קיבלו דירוג מאוד נמוך, זה מבחינת החלקים הטובים. מהבחינה הפדגוגית, כאן ביקשתי לתת אפשרות לבחור בסולם של 1 עד 5, כאן אני מציגה משהו פה ביתרונות בין 2.5 ל-4 וקצת, אז אתם יכולים לראות שהיתרונות הגדולים שקיבלו את הכי הרבה התייחסות בממוצע, זה זמינות הצוות של ההוראה, השגרה של נגבלות מהם במקום, אני מניחה ששתי הנקודות האלה קיבלו ערך מוסף דווקא בגלל הקורונה ועל התקופה החברתית. גם השמירה על פרטיות המשתמשים בתחושת הביטחון הפתיעו אותי, כי עוד פעם בטלגרם יש מוניטין קצת מפוקפק, לפחות חלק חושבים כך, הסטודנטים רובם המכריע לא רואה את זה כך. גם הנגישות לחומרי הקורס, זה שלא צריכים להיכנס למודים שום כל דבר, כל הדברים היו זמינים בפלאפון כל הזמן, היו עזרה משמעותית. העזרה, תחושת השייכות, האווירה הטובה ואיכות השיח. מבחינת החסרונות, גם פה, עוד מעט, זה דומה לצוות טכני של השפעה בהודעות, הצורך להגיד מעבר לשנת הלימודים, העומס בעבודה נוספת, הצורך לנהל את משאבי הקורס בשני מקומות וזה, גם אפשר לראות באופן כללי, אני חושבת, ניסיתי להביא את זה לידי ביטוי ויזואלי, שבאופן כללי הסטודנטים סיימו לו יותר יתרונות פדגוגיים ובאופן, והם קיבלו גם משקל הרבה יותר כבד, החסרונות היו יותר בסביבות 3.5-3, ואנחנו רואים פה יתרונות שהם בהחלט קרובים מאוד לארבע בסולם מיטות של אחד הפעולות. אני רגע מראה לכם פה דוגמה
לשאלות ששאלתי תוך כדי קורסים. אתם יכולים לראות מצד ימין שאלה של מסוג סקר, אבל שאפשר לדעת מי על מה, אפשר לראות את הביו הזאת, ובעצם כשאני לוחצת על השאלות, מה ענה עם כל אחד מהאנשים. כמובן שאת התשובה אפשר לראות רק אחרי שאתם עונים להציגכם, שהסטודנטים עונים. ובשאלות אחרות אתם יכולים לראות שכמובן אפשר לעשות אימוני, אפשר לעשות אתכם, הרגע שענינו, אפשר לראות את התוצאות הסופיות. ואם זאת שאלה שהוגדרה לה תשובה נכונה אחת, אז כמובן שאתם עונים שאלה נכונה, אתם מקבלים כל פטי על כל המסך, לראות כל מיני דברים ואחרים. אני רוצה לעבור קצת לתגובות של הסטודנטים לתגובות הלימודיות. הפתיע אותי מאוד כמות התגובות, אני חושבת שלמעלה מ-80 אחוז מהסטודנטים התייחסו לעניין השימוש בסמים והרחמים. הם אמרו, מתוודים ממש לימודים קצר מאוד של תגובות. הם ממש ציינו שזה עזר לדעת איפה הם נמצאים, והיה מאוד ידידותי עבורם. הם היו חוזרים לחומרים מאחר כך שהם צריכים לעשות משימות ולהיזכר מה למדנו ואיך עשינו. וזה גם עדיין עם איזושהי תמונת סטודנט מעבוד, זה הבנתי איפה אני נמצא ביחד לקבוצה, מה הסטודנטים אחרים יודעים יותר ומה אני... באופן כללי, חלק מהגדול הסטודנטים אמרו שהם שמרו על טלגרם, לא עשו בו שימוש לפני כן, דיברו על חוויה מאוד מאוד חיובית, מאוד שונה מהחוויה הקלאסית. אמרו שזה היה קל להם להשתלב, כמו שאמרתי, הממשק באמת מאוד מאוד פשוט, לא שונה מאוד, בעיניי הרבה יותר ידידותי, אם הוא רוצה, אבל בוודאי לא יותר בעייתי. בכל מה שקשור לזמינות של הצוות, עוד פעם זה קיבל ממש המון המון התייחסות. עוד פעם אני מניחה שעניין הקורונה תרמה כאן, אבל אני חייבת להגיד שהקורונה כבר לא נגמרה, עובדה שאני מרחוק, אבל היא באמת שלא נגמרה כבר לפחות מתחילת השנה, לא שום הפרעה, ממשיכה לעשות שימוש בטלגרם, והסטודנטים שלי ממשיכים לשאול שאלות בטלגרם, גם באופן אישי וגם בקבוצה עצמה, כך שאני חושבת שהם ממשיכים למצוא את הקשר הזה רואים. מעניין שהם אומרים שמרגישים יותר נוח לפנות אליהם בטלגרם, כי זה לא מרגיש כמו הפרעה וזה לא מרגיש אישי מדי, אבל בכל אופן יש פה איזשהו איזון מעניין בין וואטסאפ שהוא עכשיו יותר אישי לבין הטלגרם שהוא אישי, אבל לא עושה יותר דיסטנס לגמרי ולא נותן תחושה שיש כאן חברות, אלא בהחלט משהו יותר עסקי ומקצועי. מבחינת הנגישות לחומרי הלמידה, הפתיע אותי מאוד, סטודנטים רבים ציינו שהיה מאוד מאוד נוח לעקוב, ובטלגרם בוואטסאפ יש את הלשונית שמאפשרת לראות את הכישורים, את המאמרים, את כל הדברים שעלו, וסטודנטים רבים שהם מעדיפים למצוא את החומרים שם, מה שהולכת לחפש אותו במודל, למרות שלא ניסיתי לסדר את זה גם במודל, הם פועלים שפה זה מסודר הרבה יותר נוח עבורם. חייבת לסיום, זה שאני משאלה שאני מתקוטת שאלות, להגיד שלא, כמובן לא הכל ורוד, יש סטודנטים בודדים, אבל היו סטודנטים שאמרו שהם מאוד התקשו לעקוב אחרי ההתנהלות של הקבוצה, לא הבינו למה הם צריכים עוד כלי שצריך לראות מה קורה בו, כי הם מספיק על הראש את המייל, את המודל, את הוואטסאפ, שמים את הטלגרם. אז בהחלט יש גם סטודנטים בציאתי מראש, שמספר סטודנטים בקבים מראש חששו להיכנס לפלטפורמה. אני חייבת להגיד שלא היו אמורים חריגים. עוד פעם, פה ושם הצעות אחרות אני מקבלת גם ב-SLS וגם בוואטסאפ, הסברתי לי סטודנטים, שפשוט חוזרים כמו שאני עושה בוואטסאפ או ב-SLS כשאני מקבלת פנייה לתנות דברים שלא מעוניין בהם, אז אני פשוט, או קופי אחר, חוסמים. אז אני חייבת להגיד שבסך הכל לא היו אירועים חריגים. ואני כן מרגישה שהטלגרם עוזר לי לייצר איזשהו אקלים, איזושהי אווירה נעימה עם הסטודנטים,
כולל לתת מענה ולקדר ולכתוב דברים בצורה שהיא מוכשרת מסייעת לאופן שבו אני מלמדת בפרסים שלי. אז אני אשמח לענות על השאלות. טוב, אז תודה רבה אמור, ואנחנו עוברים, אני לא יודעת אם אנחנו עוברים להיברידי או למשולבת, אני די בדיון, אבל אנחנו עוברים ללחות באמירה ההיברידי. אני רוצה לקרוא לגברת יפרח סייל, היא אומרת אסי. אפרח אסי. דוקטורנית בלונדות תל אביב, בבית ספר לחינוך ומגמה להוראת המדעים בחוג הטכנולוגיה ולמידה, חוקרת בתחום Self-Regulated Learning, למידה והכוונה עצמית, היא גם מורה לכימיה בעל יסודית 19 שנים בעיניי, באמת. ומורה מצוינת. אומרת ענת, ענת שאני אציג אותך גם עכשיו או אחרי זה? עכשיו מדברת, אנחנו לראות ביחד. אז אפרח, משתגעת מזה, אני לא אומרת את זה נכון, סליחה. עובדת עם דוקטור ענת כהן, ענת היא מרצה בכירה בבית הספר לחינוך מאוניברסיטת תל אביב, ראשת המעבדה לחקר שילוב טכנולוגיות למידה, חברה בצוות, בווירטואל טאו, נכון? ענת משמשת כיושב ראש תחום טכנולוגיות וחינוך בקתדרת אונסקו לטכנולוגיה, אינטרנציונליזציה וחינוך. תחומי מחקרה כוללים הוראה אקדמית פרשת, יישומים פדגוגיים חדשניים משולבי תקשוב, חומרי למידה פתוחים, קריאת נתונים, מקצועות ורצועות ענת. ויפרח וענת ידברו איתנו היום על CBL, למידה מבוססת הקשר בכימיה, בסביבה היברידית, לתלמידי חטיבת ביניים. תודה. אז שוב, אני מציגה היום את המחקר שלנו, אני דוקטור ענת כהן, המנחה שלי בתואר שני והמנחה שלי גם בתואר שלישי. נושא המחקר הוא למידה מבוססת הקשר בכימיה בסביבה היברידית לתלמידי חטיבת ביניים. המחקר מתקשר לשלושה נושאים, למידה מבוססת הקשר, מה שנקרא CBL, Context Based Learning, כיתה הפוכה, Flipped Classroom, וגם הערכות מקוונות. אז מה זה למידה מבוססת הקשר? זה סוג של הוראה למידה שהרלוונטיות של הכימיה נמצאת במרכז תהליך הלמידה והוראה, והיא בניגוד להוראות מגישה קונבנציונלית. בגישה קונבנציונלית קודם כל מלמדים את המושגים המדעיים, את הרעיונות המדעיים, ואז מתחילים לחפש אחרי יישומים. איך זה קשור לתופעות בחיי היום-יום, איך זה קשור לתופעות בעולם האמיתי. בגישה הזו, ב-CBL, הכל הפוך. קודם חושפים את התלמידים לתופעה שהם מכירים מחיי היום-יום שלהם, מהעולם האמיתי שלהם, ורק אז הם מתחילים ללמד אותם מושגים מדעיים ורעיונות מדעיים. ואז הלמידה מתבצעת בגישה שנקראת דנית תונות. התלמידים דורשים מושגים מדעיים כדי להבין את התופעה שקודם כל נחשפו אליה. למידה מבוססת הקשר, אז מי צריך את זה? מסתבר שיש המון יתרונות ללמידה מבוססת הקשר, הספרות המחקרית מצביעה על המון יתרונות, אני אמנה רק חלק מהן, מה שקשור למחקר שלי. היא תורמת לרמת העניין והנאה של התלמידים, היא כן משפרת את ההבנה של התכנים המדעיים בתחום התוכן של הכימיה, היא מעלה את המודעות, ה-awareness של הלומדים לרלוונטיות של התכנים שלהם שבכימיה, לתופעות שהם מכירים וחשופים אליהם בחיי היום-יום והעולם האמיתי. אולי אני צריכה להזיז את הזום? כן. תודה. והיא גם כן מעלה את רמת האוריינות הכימית של הלומדים. כיתה הפוכה היא סוג של הוראה היברידית. היא גם משלבת למידה מרחוק וגם משלבת למידה פייס טו פייס פנים אל פנים, ובדרך כלל הלמידה מרחוק מתבצעת בעזרת סרטונים מוקלטים. משתמשים בסרטונים מוקלטים כדי להעביר את התכנים, ואז מפנים את הפייס טו פייס לטובת עבודה בקבוצות, פעילויות, תרגולים, משהו שאי אפשר לעשות מרחוק. גם לכיתה הפוכה יש לנו יתרונות. אז קודם כל, יתרון ראשון, היא משחררת את זמן הכיתה מהעברת תכנים לטובת עבודה בקבוצות, תרגולים, ניסויים מדעיים, משהו שקשה לעשות מעבדה לטובה בבית. היא לא מוגבלת בזמן והיא לא מוגבלת במקום. מי שהיה היום בהרצאת המליאה, שם יורם אשת אמר, you can teach all dogs new tricks, רק שצריך בשביל זה המון המון זמן. אז הנה פה זה מתקשר שוב, זה למידה בקצב אישי, self-paced learning. יש תלמידים שיצטרכו לראות סרטון פעם אחת, ויש כאלה שצריכים לראות את התוכן פעמיים כדי להבין אותו. אז גם התלמידים האלה שצריכים קצת יותר זמן והם קצת יותר איטיים, הפליפ קלאסרום נותנת להם את המענה של לצפות מחדש, לראות פעמיים.
ולעשות את זה בקצב האישי שלהם. אני רוצה לדבר גם על הקצה השני. יש לי בת, שבדיוק הייתה השני ממני, שהיא רואה את הסרטונים בספיד כפול 2. אני רואה את הסרטון פעמיים. אז הפליט קלאסרום משרתת גם את אלה וגם את אלה. כל העניין הזה של למידה בקצב אישי, וגם זה שהסרטונים ניתנים מצפייה מחדש, לפני מבחנים, לפני בחנים, כדי לעשות חזרה. היא מאפשרת יותר אינטראקציה חברתית גם בין הלומדים לבין עצמם, כאילו בין לומד ללומד, וגם בין לומד למורה, ויותר מעורבות כמובן של הלומדים. מי שהיה היום, אני שוב מקשרת את ההרצאה שלי לדברים שכבר שמעתי, היום אני מקשרת למושב שלך, מההרצאה של דוקטור אורי מהאוניברסיטה הפתוחה, ששם הוא אמר שתהליך הוראה יכול להיות חדשני ויכול להיות משלב טכנולוגיה, והוא לא בהכרח שניהם. אז לא כל מי משלב טכנולוגיה הוא בהכרח חדשני. למה? אתה יכול לתת הרצאה פרונטלית בזום, זה משלב טכנולוגיה, אבל זה לא חדשני, כי זה פרונטלי. פה מה שאני גענות מציגות היום, זה גם חדשני וגם משלב טכנולוגיה. יש לנו יחידת התערבות שתכף אני אפרט אותה, שהתלמיד נמצא במרכז, התלמיד פעיל, התלמיד לא פסיבי, התכנים אומנם מעוברים באונליין, אבל כל מה שנמצא בכיתה זה ממש student center. טוב, תכף מדבר על יחידת ההתערבות, אז מעורבות של הלומדים. הערכות מקוונות, יתרונות המון. אני אמנה בקצרה כדי שיהיה לי מספיק זמן לדבר על דברים יותר חשובים. היא מאפשרת, ואם המרצה ירצה, לתת משוב מיידי ללומדים. אני בחרתי באפשרות הזו שממש התלמיד מגיש את המשימה, ישירות הוא מקבל ציון ומקבל משוב. איזה שאלות הוא ענה נכון? איזה שאלות הוא שגה? ומה התשובות הנכונות עבור השאלות שהוא שגה בהן? זה מאפשר לו להבין איפה הייתי, והמשוב המיידי כן משרת אותו. הן נוחות, אין שם את המתח, אין את התרגשות, אין הפחד של משגיחים שנמצאים ומסתובבים. שוב, אני אחזור אליי, אנשים שצריכים יותר זמן, אלה שצריכים את ה-25 תוספת אחוז זמן. המשימות המקוונות פותרות את הדבר הזה. הן גמישות בזמן, לא רק של מתי לעשות, אלא כמה זמן לשהות בתוך המשימה. יש כאלה שיצטרכו חצי שעה, ויש כאלה שיצטרכו שעה שלמה, ויש כאלה שיצטרכו קצת יותר. היא גם מאפשרת גמישות לא רק במקום בזמן, אלא גם במשאבים. יש כאלה שירצו לפתוח את האינטרנט, או את ספר הלימוד, או את המחברת הקשקושים הפרטית שלהם, את הסיכומים שלהם. והיא חוסכת את זמן המרצה בבדיקת תרגילים, וגם היא יכולה לתמוך, הערכות מקוונות יכולות לתמוך בגישת הכיתה ההפוכה. למה? שתי סיבות. דבר ראשון, מי שמשתמשים בכיתה ההפוכה דואגים כל הזמן שהתלמידים יגיעו לכיתה בלי לראות את הסרטונים. אבל אם אתה נותן הערכה מקוונת שבודקת את ההבנה של התלמידים על הסרטון שצפו, אז קודם כל אתה דואג שחלק גדול מהם יראו את הסרטונים, זה דבר ראשון. ודבר שני, אתה כמרצה, כמורה, אתה יכול לבדוק מה היה ברור, מה היה פחות ברור, מה הדברים שהיו פחות מובנים, ואז לשים על זה דגש גדול יותר בכיתה. אז מטרת המחקר הנוכחי היא תהליך הוראה חדשני, משלב טכנולוגיה שלהם בתחום הכימיה, לחקור אותו מנקודת מבט של הלומדים. עמדות של הלומדים כלפי הוראה מבוססת תקשר בסביבה היברית בכימיה, לבדוק אותו גם, לבחן אותו גם מבחינת המודעות של הלומדים לרלוונטיות של הכימיה לחיים האמיתיים ולעולם האמיתי, לבדוק את המודעות שלהם ואת ההישגים שלהם. לשם כך אנחנו משתמשות בשלוש דברים, גם מתודולוגיה של כיתה הפוכה, הערכות מקוונות ולמידה מבוססת תקשר. אז תרומת המחקר. מסתבר שכן, למידה מבוססת תקשר נחקרה רבות. אבל היא נחקרה רבות בתיכון ובאקדמיה, ולא בחטיבות ביניים. לא רק שלא נחקרה רבות בחטיבות ביניים, היא גם לא יושמה רבות בחטיבות ביניים. אז המחקר הוא משרת גם יישום וגם חקר של היישום בחטיבות ביניים. בנוסף לכך, גם כיתה הפוכה נחקרה ונזכרה רבות, וגם מערכות מקוונות. אבל לחקור את הערכה מקוונת ככלי שתומך בכיתה הפוכה, זה לא שדה שנחקר רבות. שאלות המחקר אני כבר אמרתי, אבל אני אגיד שוב. מהן עמדות התלמידים ואת התפיסות שלהם לגבי למידה מבוססת תקשר בסביבה היברידית, בכימיה? האם הם מבצעים פעולות גנריות? מה זה פעולות גנריות? זה פעולות שהם מבצעים ביוזמתם האישית, לא משהו שהמורה ביקש,
והקשורות לכימיה וגם משלבות טכנולוגיה בנוסף לפעילות היעדות, מה שאנחנו ביקשנו. וגם איך ניתן לאפיין את הפעילות האלה, וסוף סוף האם קיימת קורלציה בין הישגי התלמידים במשימות המקוונות והישגיהם במבחן בכתב. המחקר משלב גם מתודולוגיות כמותיות, גם איכותניות. הוא משתמש בשלושה כלי מחקר, שאלון מובנה חצי פתוח, יומן מסע ומשימות הערכה מקוונות. יומן מסע זה משהו שהתלמיד ממלא on the go. הוא מתעד את המשימות הגנריות שהוא ביצע, מתי עשה, איפה עשה, באיזה כלי טכנולוגי השתמש, במחשב, בטלפון נייד, מה זה נתן לו ולמה עשה, והמשימות מקוונות. אוכלוסיית המחקר. המחקר בוצע בבית ספר פרטי, מגזר הערבי, כיתה היטרוגנית, בנים בנות, 32 תלמידים בסך הכל, כיתה ז', חטיבות ביניים. ולצורך השגת המטרות פותחה ויושמה יחידת התערבות שאיתה נתאר בשתי דרכים. דרך ראשונה אני רוצה להסתכל על יחידת ההתערבות כהיברידית. ואז כהיברידית היא כוללת גם את הלמידה מרחוק וגם את הפייס-טו-פייס. בלמידה מרחוק היא גם כן מורכבת משני חלקים, שזה הלמידה מרחוק בעזרת סרטונים מוקלטים והערכה מרחוק. אני רוצה להוסיף שבלמידה מרחוק בצפייה בסרטונים מוקלטים, קודם כל התחלנו מסרטון שנותן את התופעה ברמת המקרו. מה זה רמת המקרו? זה מה רואים בעין ומה רואים בעזרת מכשירי מדידה. הסרטון מספק מעבדה וירטואלית של מתח שניתן ממש שם לראות מכשירי מדידה וכלי מדידה, למדוד לחץ, למדוד נפח, למדוד טמפרטורה, מעבדה וירטואלית כאילו. אני לא יודעת אם אמרתי, כל המחקר הזה היה ממש ממש טיפה לפני קורונה. אז כאילו אנחנו כבר היינו שם עוד לפני הפריצה, ואז כאשר הקורונה פרצה ופתאום מעבדות סגורות, אנחנו כבר היינו רגילים למה זה מעבדה וירטואלית. אז ברמת המקרו, מה רואים בעין ומה רואים בעזרת מכשירי מדידה במעבדה וירטואלית. אחר כך יש סימולציה, קצת מושגים מתחום הכימיה, וזה רמת המיקרו, רמת החלקיקים, רמה מיקרוסקופית. איך אפשר לראות את החלקיקים, את התנועה שלהם, את הקשרים ביניהם, את מהירות התנועה אפילו. ואז אני קושרת בסרטון את ההסבר המדעי, בהסבר המדעי אני קושרת את המקרו למיקרו. מה רואים בעין ואיך זה מתקשר לרמת החלקיקים. הערכה מרחוק אני כבר סיפרתי, נדלג, בלמידה פייס טו פייס היה שם. אז בלמידה פייס טו פייס, בכיסה, היה ניסויים מדעיים ממש במה שנקרא, אנחנו קוראים לזה בשפת הכימיה, מעבדה רטובה. התלמידים עושים את זה עם הידיים שלהם, לא וירטואלי, ודפי תרגול והכל העבודה בקבוצות וגם הצגות של התלמידים. יחידת ההתערבות אני רוצה לתאר אותה מנקודת מבט שנייה, מנקודה של כיתה הפוכה. ספרות מחקרית המון פעמים מתארת את הכיתה ההפוכה משלוש בחינות. אלות שנקראות pre-class, in-class and after-class. pre-class לפני כיתה נותנים להם סרטונים, נותנים להם הערכה מקוונת. מה המטרה מהערכה מקוונת? כבר הספרתי. לוודא שכולם או חלק גדול מהם צופים ומה הם הבינו ממה שצפו. ה-in-class זה גם ניסויים מדעיים, מעבדה רטובה לגמרי, וגם עבודה בקבוצות, וגם הצגות של הלומדים. ואפטר קלאס זה מה ששולחים את התלמיד הביתה, עכשיו אתה ביחיד, לא בקבוצה, ואתה צריך לבצע כל מיני פעולות יהודיות שאני ביקשתי, בגנריות ביוזמה שלך, מה שאתה תרצה לעשות, שהן גם קשורות לכימיה וגם קשורות לטכנולוגיה. יחידת ההתערבות הסתיימה לפני חודש ימים, ארבעה שבועות, שלוש שבועות, כל שבוע כלל סרטון, משימה, סרטון, משימה, מקוונת כמובן, סרטון, משימה, מקוונת, ואז בשבוע הרביעי היה עוד משימה כוללת, מסכמת לשלושת השבועות שעברו, וגם מבחן מסכם בכתב. יש עוד צילומי מסך של כל המעבדה הווירטואלית עם כל מכשירי המדידה שמשתמשים בהם במעבדה הווירטואלית, וכל מיני תופעות מחיי יום-יום שאותן קשרתי לתכנים. אז שאלה ראשונה. שאלה ראשונה, מהן העמדות התלמידים לגבי לימידה מבוססת קשר בכימיה? מתוך ה-30 תלמידים, 32 תלמידים שהיו, 26 תלמידים הגישו את השאלון, ומסתבר שהם ראו 14 מתוך ה-26, שזה יותר ממחצית, יותר מ-50% מהתלמידים, הראו שהם מבינה
מעניינת. 15 מתוך 26, שזה יותר מ-50% זהו שהיא תואמת להבנה שלהם ברמה הקוגניטיבית. אז יש גם את הרמה האפקטיבית מהנה, ויש את הרמה הקוגניטיבית שהיא יותר מובנת, היא תואמת להבנה שלהם, והיא תואמת להעלאת המודעות שלהם, לרלוונטיות של הכימיה, לתופעות מהחיים האמיתיים והעולם האמיתי. לגבי כיתה הפוכה, הם העידו, שגישה זו של למידה היא אכן תורמת ודורשת את האחריות שלהם ללמוד ולהבין את התכנים. וגם היא מאפשרת גמישות בזמן, מתי וכמה פעמים, מתי לראות את הסרטון, בין אם אני מרגישה את גלי אלפא שלי לפני שינה או אחרי שינה או בזמן ערנות בבוקר או בזמן נסיעה שאני מנצל זמן שרוף וזמן אוטובוס מכפר לכפר או, וכמה פעמים לצפות. כלפי משימות הערכה מקוונות פה היה משהו שלא סחרתי אפילו בסקירת הספרות כאשר חשבתי על הנושא. המון תלמידים העידו על זה שהמשימות המקוונות תורמות לרוגע הנפשי שלהם. הם מרגישים מרוכזים, הם מרגישים שזוכרים את החומר ברמה הקוגניטיבית, נינוחה ברמה האפקטיבית. היא מאפשרת להם גמישות בזמן שוב ובמשאבים שהם חוזרים למחברת, לספר, לאינטרנט. בקשר לפעילויות הגנריות של התלמידים ביצעו, אני אקצר, מסתבר שהתלמידים יעדיפו להשתמש במחשב כדי לבצע את הפעילויות היהודיות, מה שאנחנו ביקשנו. לעומת זאת, הם יעדיפו להשתמש בטלפון ליד כדי לבצע את הפעילויות הגנריות שהם בחרו לעשות ביוזמתם האישית. אז כאילו הכלי הטכנולוגי שהם השתמשו בו היה שונה לאיזה מטרה הם משתמשים בו. בקשר לאפיון הפעילויות הגנריות של הלומדים, נעשה שימוש במודל של אורי טייזר מ-2017. אמנם היא השתמשה במודל שלה ללמידה ניידת בהקשר, מובייל לרנינג, אבל אנחנו מצאנו אותו שהוא כן יכול להתאים ללמידה מבוססת תקשר. הפעילויות סווגו לשלושה סוגים, פעילויות של תוכן, זאת אומרת הפעילות שהתלמיד עשה כן קשורה לקונטקסט של חיים אמיתיים בעולם אמיתי, אבל התלמיד לא הצליח לראות את הקשר. לעומת זאת, יש את הסוג השני שהוא לומד שהפעילות שהתלמיד עשה לא קשורה, אבל בכל זאת רואה שהיא דווקא כן קשורה לעולם האמיתי והחיים האמיתיים שלו. הסוג השלישי, תוכן לומד, אומרת פעילות שהן כן קשורות לחיים האמיתיים והעולם האמיתי של הלומד, והלומד כן הצליח לראות את הקישור. עזרא עשתה את ההבחנה שלה רק עבור עולם אמיתי. במחקר שלנו, אני וענת, אנחנו ראינו שזה מקושר גם לעולם אמיתי, גם לחיים אמיתיים, ולא עשינו את ההבדלה בין real world and real life. נמצאו, לשמחתנו הרבה, 17 מתוך 22 פעילויות תוכן לומד, זאת אומרת פעילויות שהלומדים ביצעו שכן קשורות לכימיה וכן קשורות לעולם האמיתי והחיים האמיתיים של הלומדים, והלומדים כן הצליחו לראות את הרלוונטיות. לעומת 4 פעילויות שהלומדים פספסו את זה, לא ראו את הקישור. הייתה פעילות אחת שהיה שם ניסוי שהלומד ראה שזה קשור לחיי היום, אבל הניסוי שם בכלל לא היה קשור לחיי היום. שאלה שלישית, ממצאים לגבי ההישגים של הלומדים. אני זוכרת שהיה מישהו שאמר לי, איך את יכולה לבדוק או לוודא שהרחוק ומקוונות התלמידים בעצמם יכתבו אותם, ולא אמא שלהם, ולא אח שלהם, ולא יעתיקו אחד מפה ואחד משם. וכן היינו עם החשש הזה, מי יפתור, האם אכן הציונים אכן מייצגים את הלומד ואת הרמה שלו. אז כן מצאנו קורלציה חיובית ביונית עד חזקה בין ההישגים של הלומדים ב4 משימות מקוונות, 3 משימות מקוונות אחת לכל שבוע ועוד אחת מסכמת, סך הכל 4. הממוצע שלהם עבור כל תלמיד כן קשור להישגים של הלומדים במבחן הקונבנציונלי בכתב. אז שוב, כמו שהספרות המחקרית אומרת, כן נצפו עמדות חיוביות של הלומדים ללמידה מבוססת תקשר וכימיה, במובן של הנאה ועניין והבנה של התכנים, במובן של awareness, מודעות גבוהה לקישוריות ולרלוונטיות של התכנים לחיים האמיתיים בעולם האמיתי. הם גם כן אמרו שהערכות מקוונות נוחות, מאפשרות גמישות בביצוע,
כל זה כן נמצא לו סימוכין והצביעו עליו בספרות המקצועית. מחקרים קודמים. אז אנחנו עוברים מכימיה למתמטיקה, ואני מזמינה את דוקטור עדי וולף מהפקולטה למתמטיקה בטכניון, והיא מרצה מתרגלת בפקולטה למתמטיקה ומעצבת למידה דיגיטלית מטעם המרכז לתחום הלמידה וההוראה בטכניון, ודוקטור אילנה רם שהיא גם עמיתת מרכז בפקולטה לחינוך במרכז לקידום הלמידה וההוראה בטכניון, מכון טכנולוגי ישראל. מחקר של המחבר בין מדעי הלמידה ופסיכולוגיה קוגניטיבית לבין מחקר יישומי של למידה והוראה בלימודי מדעים והנדסה. זה לא פשוט שצריכים להתחיל להשתמש בשפה קריאה ולא ראייה. בבקשה, תודה. בבקשה. מה העניינים? לא בוקר טוב, צהריים כבר, שעה. אז אני אילנה, זאת עדי, אנחנו נציג לכם מחקר ובעצם הרבה פעילויות שקורות בקורסים מבחרים בפקולטה למתמטיקה. אז טוב, קודם כל אני אספר לכם קצת על הפרמורק הכללי, מי שבטעות היה בהרצאה שלי קודם. אז אנחנו מאוד חזק בנושא של למידה פעילה בזמן האחרון. וכשאנחנו מדברים על למידה פעילה, אנחנו בעצם מתכוונים על תהליכי למידה שבהם מי שלומד לוקח חלק, לוקח אחריות, עושה דברים, והיישום של זה בכיתה יכול להיראות, למשל, לא רק, אבל גם בתור עבודה אישית, עבודה קבוצתית, לפתור תרגילים, לפתור בעיות, לסכם חומרי קריאה, לראות סרטונים, אבל באופן פעיל, לחזור, כמו שאמרת, לדלג, להעביר פי שתיים, לראות משבוע קודם, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, לפי ההגדרה הזאת, אם אנחנו רק יושבים בהרצאה ולא מסכמים ולא שואלים ולא זה, אז בעצם אני עושה את זה קצת מופשט, אבל אנחנו יושבים למידה לא פעילה, למידה כן פעילה. אז אם אתם רק מקשיבים להרצאה, כמו נגיד עכשיו, זה לא נחשב למידה פעילה. עכשיו, מכל מיני ספרות ומחקרים, באמת בקנה מידה מאוד גדול, אנחנו יודעים שלמידה פעילה תורמת לתוצרי למידה ומפחיתה שיעורי כישלון. עכשיו, כדי שלא רק תאמינו לי, כי אני אומרת לכם, הנה גרפים, נגיד, מכל מיני מחקרים, מבססים על מאות אנשים ולמידי סם, שמראים הבהיר זה למידה פרונטלית, בגלל תתמודדו. שזה לא רק סמוך על זה, באמת, קראתי. הקהים, למידה פעילה, הבהירים, למידה פרונטלית רגילה, אותו קורס, אין שום דבר שונה במיוחד בין שתי הקבוצות האלה חוץ מהשיטת הוראה. רואים שהשיטת הוראה בעצם הזיזה את כל ההתפלגות לכיוון ציונים יותר גבוהים. עכשיו, ששואלים סטודנטים מה עזר להם ללמוד, הבהיר זה הלמידה הפרונטלית הסטנדרטית, פחות. והכן זה השיטות למידה פעילה, ויש פה כל מיני עמדות כמו I enjoyed this lecture, I feel like I've learned, כל מיני דברים כאלה. סטודנטים מרגישים שהם לומדים יותר בלמידה פרונטלית. אבל כשבתכלס מסתכלים איך הלך להם, שזה זה, הולך להם יותר טוב כשמה שקרה עושים משהו. אוקיי? אז אפילו אם לא בא להם בטוב כל כך, כדאי בכל זאת לשכנע אותם לעשות דברים. עכשיו, כל המחקרים האלה שהראיתי לכם, ויש שם באמת המון מחקרים, בקנה מידה מאוד גדול, כאילו עשרות אלפי סטודנטים מעבר לאוניברסיטאות, אבל פנים אל פנים, כן? ועכשיו הסיטואציה השתנתה. ובעצם המחקר שעדי ואני, והרבה עבודה שעדי עשתה בכיתה, הולכות להראות לכם, מראה איך אפשר לנהל למידה פעילה בכיתה שמתנהלת באופן מקוון או באופן היברידי, ומה קורה שם בעצם? אז השאלות מחקר שלנו זה האם זה שנתנו לסטודנטים, או עדי בעיקר נתנה לסטודנטים, הזדמנויות ללמידה פעילה ורציפה במהלך הסמסטר, בצורה של הערכה מעצבת לאורך הסמסטר ופעילות קבוצתית, האם זה עוזר, זה משפר את המצויים שלהם, ואנחנו מדברים על קורסים גדולים מאוד סטודנטים בפקולטה למתמטיקה, ומה הייתה החוויה של סטודנטים לשיעור הזה? עכשיו עדי תספר.
אז אני אקח אתכם קצת אחורה, איך התחלנו את זה. לא התחלנו מתוך הספרות במאות המחקרים שאילנה הזכירה, זה נעשה באופן די ספונטני, ובדיעבד אנחנו עכשיו רואים התאמה לספרות, ועל זה גם אילנה תרחיב בחלק השני. אז בעצם התחלנו בסמסטר אביב, כשהתחיל הסגר ונסגרו כל הספריות, החוות, לימדתי קורס של שנה שנייה, חלקם גם שלישית, כלומר סטודנטים שכן היו רגילים ללמוד בקמפוס הפרונטלי, והם היו מאוד אומללים, ביטלו להם את יום הסטודנט, והם לא יכלו לפגוש את החברים שלהם כמו שהם היו רגילים. אז מה יותר טוב מיום סטודנט מאשר ליצור מחשבות, מטריצות? תסלחו לי על הנגיעות המתמטיות, אני באה ממתמטיקה, זה מה שאני אוהבת, אני לא מבטיחה לא להרחיב יותר מדי. אז בעצם זה בא באופן ספונטני, מצורך של הסטודנטים עצמם בלמידה חברתית ובקבוצות, והם תכנתו מחשבון שגם היום אנחנו משתמשים בו, שמנו אותו במודל ואפשר להשתמש בו כל מיני, הוא מדגים כל מיני עקרונות תיאורטיים שלמדנו בקורס, והם מימשו את זה. השתתפו בערך 70, מדובר בקורס שירות, אז זה היה 120 סטודנטים, ואני והמתרגל עברנו ביניהם והנחינו אותם. עכשיו, מעבר לכיף החברתי וליום סטודנט אלטרנטיבי שהיה להם, יש סטודנט שבא עם גיטרה ושר שיר של כוורת עם מילים שהוא המציא שקשורות לחומר המתמטי וכו', ראינו שזה עוזר להם גם באספקטים אחרים, אספקטים שבדרך כלל בכלל לא נידונים בקורס, מתמטיים, וגם כישורי ה-121, עבודה בצוות, חשיבה ביקורתית, הם חילקו את עצמם לכל מיני צוותים, חלק התעסקו בממשק, חלק בעקרונות המתמטיים, חלק בנו מבחנים כדי להפיל את האחרים ואז לעזור להם לתקן את הבאגים, אז זה פיתח את כל הדברים האלה אצלם. כאן יש איזה דוגמה, הם דיברו אחד עם השני בוואטסאפ, לא בטלגרם, אבל בוואטסאפ, ועשו לעצמם כיף של סטיקרים עם איירון מן וכל מיני כאלה. אז כשראינו שזה באמת תורם בכל מיני אספקטים, החלטנו, וזה הסמסטר שעליו עשינו את המחקר עכשיו, החלטנו לעשות את זה פחות ספונטני, יותר מתוכנן מראש ופורמלי. אז מה שאנחנו עושים בסמסטרים האחרונים, גם בלי סגר, וכשההוראה כן חזרה להיות פרונטלית, לא רק פרונטלית בזום, אז אנחנו עושים להם מפגשים של למידה פעילה במהלך הסמסטר, וזה מורכב משני רכיבים. אחד מהם זה בחנים ממוחשבים, שזה יותר עבודה עצמאית במתכונת כבוד. הם נכנסים למודל וכל אחד מהם פותר שאלות שיש שם, אנחנו מתכנתים כל מיני גרסאות, אז זה גרסה כמעט ייחודית, והם פותרים את זה ומקבלים פידבק מיידי. והדבר השני זה באמת מפגשי עבודה בקבוצות, מיני פרויקטים של כל מיני יישומים של החומר התיאורטי המתמטי. הסטודנטים במשובים קראו לזה שיטת המקל והגזר, הבחנים זה המקל, הגזר, הסוכריות זה העבודה בקבוצות, את זה הם מאוד אוהבים. לכל פעילות אנחנו נותנים מגן קטן כדי לעודד אותם להשתתף. לפעמים הם צריכים לעשות הכנה מקדימה, ללמוד בעצמם איזו הקלטה קצרה, נושא כלשהו, יש מרצה אחר שהכין להם מדריכים בשביל כלים שהם היו צריכים להשתמש בהם, אפשר פשוט להקליט את עצמנו בבית ולתת להם, ככה אני נראית מתחת למסכה. ולאחרונה התחלנו להשתמש, והדברים האלה, אז עבדנו מבחינת טכנולוגיות במודל בשביל המבחנים, עבדנו עם הזום, עם הוואטסאפ בשביל המפגשי עבודה בקבוצות, ולאחרונה התחלנו להשתמש בפלטפורמה שנקראת Engagely, היא מאוד דומה לזום, אבל היא מוכוונת אקדמיה ופחות מפגשי וידאו כלליים ועסקיים, וזה מאוד נוח, אני תכף אראה לכם איך היא נראית, אז זה מפרויקטון שעשינו ממש עכשיו, בסמסטר הנוכחי. זאת פלטפורמה שמאגדת בתוכה גם את המפגש הווירטואלי, גם יש שם צ'אט, יש שם lecture notes שיכולים לכתוב ולשתף. כשנכנסים זה כמו למין אולם אירועים כזה, יש שולחנות עם שמות,
שאפשר לבחור שם לקבוצה שלנו, ויש מליאה שאפשר לחזור ולהתכנס אליה. אז כאן עשינו את זה היברידי, חלק ישבו בספרייה, חלק היו באנגייג'לי, וגם ראו את החברים שלהם מרחוק. אז זה נוח לעבוד בפלטפורמה הזאת. ועכשיו אני אחזור לקורס שבו, שעליו יהיה המחקר, ותכף אילנה תספר לנו איך זה באמת עזר להם בציון בסוף. אבל מעבר לציון, יש כאן איזה 4 דוגמאות מייצגות, קיבלנו בערך 80 תשובות מלל, למשל שביקשנו מהם, והם נתרמו מהפרויקט, גם בעניין שהם, זה נתן להם מוטיבציה ללמוד כדי לא להרוס לקבוצה. הם אהבו את העבודה בקבוצות, כי בדרך כלל לפני כן הם פשוט עבדו לבד על השיעורי בית וזהו. וכמובן גם היה להם נחמד בתקופות של הסגרים וכולי, כן, איזושהי אינטראקציה חברתית. וגם שזה אולי יותר ספציפי למתמטיקה, בקורסי שירות האלה של ה-350, לפעמים 400-500 סטודנטים, החומר הוא מאוד תיאורטי וזה פחות קשור אליהם לחיים. ומסתבר שזה משהו שהיה להם מאוד חסר ומאוד עזר להם, אפילו לראות שימוש אחד או שניים, זה פתח להם את הראש וחיבר אותם לחומר. אז זה משהו שאנחנו התחיל בקורונה, אבל אנחנו נמשיך איתו ומכניסים אותו לעוד ועוד קורסים. ועכשיו אילנה, תמשיך. טוב, אז בגדול רצינו לראות האם זה עובד. כן, עובד זה לא המילה הכי טובה, אבל רצינו לראות. היה את אותו קורס שעדי לימדה, שרץ בסמסטרים קודמים, לפני הסגר, במתכונת מאוד סטנדרטית. אז לקחנו את חורף 2018, כי זה באמת קורס שירות, הוא רץ כל סמסטר, מאות סטודנטים, מלא דאטה, יאי. אז הוא רץ למידה פנים אל פנים, באמת יאי. הערכות למידה מסורתיות, זאת אומרת מבחן סופי, משקל מאוד גדול, שיעורי בית, גיליונות כל שבוע. בלי עבודה קבוצתית, בלי בחנים, כאילו סטנדרט. ואז עד, ואז הדיבה, או הקורונה. לא, ואז הקורונה באה. למידה מרחוק, בחנים מוחשבים, עבודה בקבוצות, וזה השקלול של הציון, אז בעצם לרכיבים החדשים נתנו גם משקל בציון בתכלס, וזה מה שמצאנו. אז בסמסטר של 2020 הם קיבלו 30 נקודות של ציון מגן. אנחנו אמרנו, אוקיי, בוא ניקח את 30 נקודות האלה ונחלק אותם ל3 קטגוריות. אלה שאו לא עשו או לא הלך להם, הם קיבלו בין 0 ל-10. אלה שעשו חלק או עשו את הכל והלך להם ככה ככה. ואלה שגם או עשו הכל והלך להם ממש טוב, או אלה שעשו והצליחו. עכשיו תשימו לב שהמספרים פה לא שווים. כל הרוב הסטודנטים נמצאים באלה שגם עשו וגם הלכנו טוב, וזה מה שעניין אותנו פה, להסתכל על הציון בבחינה שלנו, שכל הדברים פה יצאו מובהקים סטטיסטית. אלה שגם עשו לאורך כל הסמסטר, זאת אומרת עבדו, היו פעילים, עבדו באופן רציף, ותכלס גם הבינו את החומר די מוקדם, כנראה שלא צברו פערים, הצליחו ממש הרבה יותר בבחינה הסופית וממוצע, כן? מאשר שתי הקבוצות הקודמות. שזה, אני חושבת, די מגניב. כאילו, זה לא רק שהם הרגישו יותר טוב, הם גם ידעו את החומר יותר טוב, וכאילו, ורואים, מאוד קשה להתעלם מזה. אז ככל שהציון המגן שלהם היה יותר גבוה, הציון הסופי שלהם בבחינה היה יותר גבוה. ועשינו פה כל מיני רגרסיות לינאריות כדי לראות מה מהרכיבים השונים של הערכות למידה לאורך הסמסטר מנבא את ההצלחה שלהם בבחינה הסופית. אז לא הסתכלנו על הציון הסופי בקורס שמשקלל את התת רכיבים האלה, אלא רק על הבחינת ידע בתכלס. יושבים, עושים בחינה, מה אתם יודעים. בסמסטר הסטנדרטי הרגיל 2018, אז מועד הבחינה מסביר, אלה שניגשו למועד ב' פחות, הולך להם פחות טוב, כנראה הם לא סתם ניגשו למועד ב'. ציון שיעורי בית, זה פה. גם תורם לשלמות המוסברת, זאת אומרת לעשות שיעורי בית ולקבל בהם ציון עוזר לבחינה הסופית. ולהשלים שיעורי בית, הציון השלים לא השלים, 0-1 כזה, מי שלא השלים הלך לו פחות טוב. אין הפתעות גדולות פה. מה שכן נחמד, כשמסתכלים על הסמסטר הבא, כאילו על הסמסטר קורונה ב-2020, שכמעט 20% מהשונות מוסברת זה די הרבה.
ורואים שהתכנים הממוחשבים במתכונת כבוד, מה שעדי הזכירה, זאת אומרת שהם מקבלים משוב מיידי, הם צריכים לעשות, הם עושים את זה תוך כדי הסמסטר ולא רק בסוף הסמסטר, זה מסביר הרבה מהשונות, ושוב פעם, מועד הבחינה, מועד ב' כנראה פחות הולך. עכשיו, מה למדנו? למדנו שא' אנחנו יושבים טוב עם הספרות, שזה תמיד טוב, למידה רציפה ופעילה עובדת גם באופן מקוון, גם במתמטיקה, שזה תחום קשה, גם כשהקורס הוא נורא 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 גדול, אז זה מגניב. למדנו גם לפי המשובים המילוליים, שסטודנטים הרגישו שזה תורם להם, העבודת צוות, היכולת לעבוד בקבוצות, בכל זאת איזשהו חיבור אנושי למרות הלבן בחושך בסגר. למדנו שהטכנולוגיות החינוכיות שעדי הזכירה, למשל אינגייטלי, מודל וכל אלה, עוזרות לסטודנטים להישאר מעורבים לאורך כל הסמסטר, ורואים את זה גם בבחינה הסופית בסוף. וחוץ מזה, זה פרויקט אחד שהוא חלק מתוכנית הרבה יותר רחבה של בעצם לבדוק את הדברים האלה בצורה מאוד שיטתית לאורך המוסד, זאת אומרת לא רק בפקולטה לכימיה, אנחנו עושים איזושהי הסתכלות רוחב מאוד רחבה, הסתכלות על מה עובד, מה לא עובד, איפה אנחנו רוצים יותר לשפר ולהשתמש בדאטה ממש, זאת אומרת ציונים, השתתפות, נוכחות, דברים כאלה. אז זה מה שלמדנו מהפרספקטיבה שלי, ועדי תספר על מה היה הפרספקטיבה שלה. אוקיי, אז קצת אתגרים ומחשבות לעתיד מבחינת איך שהדברים התנהלו. אז לגבש את הרעיון של המיני פרויקט וההנחיות והשאלות הספציפיות, זה לוקח זמן בפעם הראשונה, אחר כך אפשר להריץ את זה עוד ועוד, אבל זה עדיין לא שגר ושכח, אנחנו רוצים לרענן ולעדכן אותם, אולי משהו שקודם הסברנו במלל, עכשיו להקליט סרטון קצר, זה משהו שהסטודנטים אמרו שהם אוהבים, הם פחות אוהבים לקרוא בשיעור אינטראקטיבי במודל, איזושהי הקדמה, אלא פשוט לראות את זה בווידאו. צריך לגייס ולתקצב אנשי צוות, מדובר בקורסים של 400-500 סטודנטים, אז לבן אדם אחד זה קצת יותר מדי. כאן המרכז לקידום הוראה מאוד עוזר לנו, וכל קורא שש של הוות"ת. כן? בן אדם אחד פחות מדי. ועוד פתרון קטן שמצאנו זה להכשיר 2-3 מתנדבים מקרב הסטודנטים לפני הפעילות, כדי שיסייעו לקבוצות של הסטודנטים. מסתבר שזה הפך להיות ג'וב נחשק ללא תשלום, אבל עדיין ג'וב נחשק אצלם. הם באו עם קורות חיים והראו, וקשו, אז זה גם בסוף, מאז יצא מתוק. אפשר לקחת את זה לכל מיני כיוונים, אני שמתי סימן שאלה כי עדיין לא ניסיתי אף אחד מהם. זה למעשה רעיונות שעלו מהסטודנטים עצמם, לעשות תחרויות בין הקבוצות, להציג את תוצרי העבודה בפוסטרים, הרצאות קצרות ועוד כל מיני כיוונים שאנחנו נשמח לשמוע גם ממכם. אז תודה רבה, פרופסור סיבוב. תודה רבה, תודה. הגענו להרצאה האחרונה, ופה אני הולכת להקריא כי אני לא מתחבר לי כל כך המשפט, זה יהיה ממש מעניין. נאה דורש, נאה משתלם, מתודה חדשה להערכת למידה, עד פה אני מבינה. בסביבת הגדים המיוסמת במסגרת פיתוח מקצועי מקוון. מאוד מאוד מעניין, אז ביחד עם ענת שכבר שמענו, מר יניב מיכאלי הוא מסטרנט במסלול טכנולוגיה ולמידה בתל אביב, בהנחייתה של ענת, בעל תואר ראשון בהנדסת מכונות והתמחות ברפואה, מרצה במכונות לימודי הנדסאים, מקדם פרויקטים חינוכיים במסגרת ניהול קהילת המורים הגדולה והפעילה ברשת, עוסק בנושא פרסונליזציה וחינוך ובראשן הערכה מעצבת כתפיסה פדגוגית וממושה בעזרת הטכנולוגיה. ועודד רייכספלד, אמרתי נכון? לגמרי. יש. 35 שנות עשייה חינוכית במשרד החינוך, עושה, הקים ביחד מגמת טכנולוגיה שנקראת מחטרוניקה, משתתף בתפקידים אחרים, בין היתר כיועץ עקרנות פילנטרופיות שעוסקות בחינוך, סמנכ"ל פדגוגיה בחברה מייצרת פתרונות סטם. יאללה, בואו נשמע אתכם, תודה רבה. טוב, שעה מאוחרת משהו, אז נהיה חזקים.
האור הזה בסדר? כן, עכשיו זה בסוף. מה? אה, זה בסדר. יש שואלים, מתחילים מהסוף. מתחילים מהסוף, אנחנו יצירתיים. אחרי זה קצר. זה ארץ האשמאץ. טוב, אז שלום לכולם. תודה לכלל, לכל המארגנים, לכל המשתתפים והמרצים שהיו כאן. המטרה האמיתית שלי האמת זה פשוט להגיד תודה לענת, כי אני לא מוצא זמן להגיד לה תודה על ההנחיה ועל כל התואר שבאמת תודה רבה, באמת. במסגרת של ההרצאה היום אנחנו נציג איזשהו מסע שעודד ואני עוברים בשנים האחרונות. עודד היה מורה שלי בעבר וגם אפשר להגיד בהווה, לומדים כל הזמן, וחלק מהמסע הזה אני רוצה לבטא בעזרת התזה שביצענו אחד עם ענת, ועודד בכבוד גם הציג את עצמו ונמשיך לשם. אני אעביר את השם. כן. אז כמו שאמרו, קוראים לי עודד, אני מורה 35 שנים בתחומי הנדסת מכונות, מכטרוניקה, רובוטיקה, ניסיתי בעצם בארץ את התחום, כתבתי ספרי לימוד, זכיתי בפרסים, ובאמת כתבתי את כל מבחני הבגרות כמה שנים. בקיצור, עשיתי המון המון דברים בתחום, ובהערה ככה לגבי ההרצאה של המתמטיקה ששמענו קודם, אני חושב שאתם פשוט אוהבו סטודנטים, זה סוד ההצלחה שלכם. והטכנולוגיה זה רק הכלי. אז אני רוצה לספר לכם על משהו שנקרא תעשייה 4.0, שהוא בעצם המקום שממנו אני מסתכל על התחום הזה. תעשייה 4.0 אומר בעצם שב-250 השנים האחרונות היו ארבע מהפכות טכנולוגיות ששינו לחלוטין את עולם התעשייה. הראשונה, המצאת מנוע הקיטור, פתאום אפשר להניע דברים. המהפכה השנייה, המצאת פס הייצור, פתאום אפשר לייצר מוצרים באיכות מאוד גבוהה במחיר מאוד נמוך. וכמובן שדבר הזה מחולל מהפכה. הדבר השלישי זה המצאה שכבר קרתה בימי חיינו, זה המצאת המחשב. פתאום אפשר להמציא רובוטים, מה שנקרא אוטומציה גמישה, אוטומציה מסתגלת, כל מיני מערכות שפעם אי אפשר לעשות אותם. והמהפכה הרביעית זה בעצם החיבור של כל הדברים האלה לענן, לאינטרנט, שמאפשר בעצם לחבר את כל המכונות שעבדו במהפכה השלישית בתור סטנדלון אחת לשנייה וליצור עולם מחובר. ואז השאלה זה איך לוקחים את המודל הזה ומעבירים אותו אל העולם של החינוך, כי בעצם החינוך תקוע בעולם המהפכה התעשייתית השנייה, בעולם פס הייצור, ובעצם שתי המהפכות שעולם התעשייה כבר חווה, הוא לא עבר אותם. זאת אומרת, אם ניקח מהנדס מלפני 50 שנה, לפני 60 שנה, הוא לא רלוונטי, מורה לי מלפני 60 שנה, מאוד רלוונטי עדיין. ובעצם ישנם שלושה גורמים שלדעתי הם בעצם המאפיינים. אחד זה שהמורים צריכים להשתמש בטכנולוגיה שתשפר את היעילות שלהם, שתאפשר להם לעשות יותר איכות בפחות זמן. השנייה זה לעבור מהקנייה של ידע להקנייה של מיומנויות. והשלישית זה בעצם לשנות את המיינדסט של המורה מפועל ליזם. הוא כבר לא פועל על יד פס ייצור, זה לא שהוא צריך לשתול לכל התלמידים היסטוריה ואז הם יצליחו בבגרות, אלא הוא צריך ללמד אותם לחשוב. והפתרון לדבר הזה היה מיזם שאני והתחלנו לעשות, שנקרא, בנינו בעצם מערכת טכנולוגית שהתפקיד שלה הוא להעריך את המיומנויות. כלומר, מתוך הנחה שאם יתחילו למדוד מיומנויות, אז זה מה שבתי הספר יתחילו לייצר, וקראנו בזה סביבת היגדים. מה זה בעצם היגד? אתם רואים, אפשר למשל לתת לתלמיד מפה כזאת ולהגיד לו, נתניה נמצאת צפונית לחדרה, זה היגד, זה משפט שיכול להיות אך ורק נכון או לא נכון. אבל זה לא נגמר בזה, התלמיד גם צריך להסביר למה הוא חושב שזה נכון. וכמובן שיש כאן המון תשובות נכונות, כמו למשל אפשר להגיד שחדרה נמצאת מעל נתניה, ואפשר להגיד שנתניה נמצאת מתחת לחדרה, ושתי התשובות האלה נכונות, הן שתי יכולות להסביר את הנימוק. והיופי הוא פה שהמחשב בודק את הקבירה בעת ההגשה, ואז או הלומד או המורה בעצם מסווגים את הנימוק, את ההגד, לאחת משלוש קטגוריות. היתרון של הדבר הזה הוא שמבחינה טכנולוגית אנחנו מקבלים פה מענה מאוד מהיר, והיופי הוא שהשאלה הזאת האם נתניה נמצאת צפונית לחדרה מקבלת מה שנקרא בשפה של הרובוטיקה רזולוציה הרבה יותר גבוהה, כי חילקנו בעצם אותה לשש תשובות אפשריות. אבל מבחינה פדגוגית אנחנו מקבלים פה בעצם שהתלמיד הוא שותף לתהליך הערכה שלו עצמו, וכך בעצם הופך להיות גם לומד עצמאי וגם תהליך הערכה הוא חלק מתהליך הלמידה. אז מה עשינו יני ואני ביחד? דבר ראשון, אני אספר, זאת אומרת, שראיתי שהבת שלי עושה בגרות בדיוק כמו שאני עשיתי, החלטתי שצריך לעשות אפליקציה שתשנה את זה, ויצרתי בעצם אפליקציה שקראנו לביה,
שבעצם אפשר להגיד בגדול רצינו למדוד את מה שביגוצקי קורא לו ה-ZPD. השלב השני היה שהיה אתגר פאי, אתגר בהוראת המתמטיקה בתיכון, שניגשו אליו 120 חברות, היה של קרן טראמפ ב-8200, 7 התקבלו, אנחנו היינו אחת מהן, זה היה שנה של כיף גדול. המשכנו אחרי זה עם מחקר מלווה במסגרת אגף המו"פ של משרד החינוך, נכון, דוידסון. זכינו במקום הראשון, היינו צריכים להיכנס ל-150 בתי ספר, אבל לא עבר תקציב המדינה, כל העסק הזה נסגר ככה, בחופש הגדול, באמצע החופש הגדול. ולכן החלטנו שהדרך הנכונה לעשות את זה, כדי איך בכל זאת להביא את המתודה הזאת למורים, היא באמצעות מה שנקרא פיתוח מקצועי של מורים, כלומר להתחיל ללמד מורים איך ליישם את הגישה שבעצם ניסענו באפליקציה, בעזרת פסי גוגל ובעזרת כלים חינמים אחרים, כדי שהמורה בעצם יוכל להיות יזם ויוכל לממש את הרעיון הזה. עשינו באורט, ועל זה בעצם המחקר, יש פה את הלוגו שלנו, קראנו זה גם חינוך 4.0, כאשר הרעיון היה למידה מבוססת טיפוח של המורה, מתוך הבנה שהיא מטפח את המורה, אז הוא יטפח גם את התלמיד, כי מורה לא יכול לתת מה שאין לו, ואת הנושא של מיומנויות וטיפול במידע. ובעצם עכשיו אני רוצה לדבר קצת על המחקר של יניב, אבל הרעיון היה שרצינו לעבור מהוראה של הקניית ידע לפיתוח מיומנויות, והבנו שנקודת המפתח היא ההערכה, ולכן מה שבחרנו בעצם זה ללכת לכיוון של פיתוח מקצועי של מורים, הערכה לשם למידה, מדידה של ה-ZPD כתוצר של הלמידה, ופיתוח מיומנויות של הערכה עצמית. בן טיפוחה, שאני כל כך אוהב ימשיך. אוקיי, תודה רבה, עודד. אז הרציונל, אני מקווה ומאמין שמובן, וכל זה באמת הוליד לנו את המחקר, שזה מה שאני הולך להציג היום, שזה מתודה חדשה להערכת למידה בסביבת הגילים. אז שומרים מתודה חדשה, זה קצת חדשני, קצת יומרני, אז השאלות מחקר שלנו בעצם אומרות, אוקיי, אם זה חדשני ומתודה חדשה, אז השאלות המחקר הן בהתאם, כלומר האם אנחנו נצליח לזהות מאפיינים ברמת מובהקות גבוהה, קשרים חזקים בנושא האפקטיביות של התוכנית שלנו, האם יש קשר בין האפקטיביות שנגלה לבין ידע קודם של המשתלמים, והאם יש הבדלים מגדריים. זה שאלות המחקר שאיתן יצאנו לדרך, הניתוח נעשה בעזרת שאלון שנשלח למשתלמים בסוף ההשתלמות, ואופן הניתוח היה לפי שלוש שאלות המחקר, ניתוח גורמים לקביעת משתנים, קורלציות ומבחנתי לבדלים מגדריים. וכמה מילים על האוכלוסייה, מדובר על רשת אורט, 140 מורים מרשת אורט. הנתונים כרגע הכי קריטיים זה ששליש היו גברים, מורים גברים לעניין הבדיקה של המגדר. הרוב מלמדים בכיתה י' י"ב, מדובר על תיכון, וכמו שאתם רואים מלמדים, זו הייתה השתלמות, כלומר גנרית לכלל עובדי ההוראה, כלל המורים. אז רוב המורים במקצועות הסטם, שפה, אומני ובעצם כל עמך ישראל. בכמה מילים על ההשתלמות, הרעיון היה בעצם שבסופה של ההשתלמות הם ידעו לייצר סרטון או מערך שיעור מתוקשב, כלומר איך אני הופך את השיעור הסטנדרטי הקלאסי של 45-50 דקות לסרטון מזוקק של 5-7 דקות, שאני מצליח גם לזקק את זה וגם להעביר את המסר, כי כמו שאנחנו יודעים המדיום הוא המסר, והיום התלמידים או אנחנו כבני אדם צורכים את רוב המדיה מהווידאו, ולכן הרעיון היה לאפשר את אותה הכשרה למורים לדעת לייצר סרטוני וידאו עם איזושהי ערכה מהצוות של יחידת התוכן שהתלמידים צורכים. המסגרת של ההשתלמות הייתה אסינכרונית לגמרי, כלומר זה סרטונים קצרים של 5-7 דקות, אגב לכן השם של המצגת נקראת נאה דורש נאה משתלם, כלומר הם למעשה ביצעו בתוצר בדיוק את כל מה שאנחנו לימדנו אותם, לא רק לפי המתודה, אלא אפילו באותה טכנולוגיה. כלומר, העברנו את ההשתלמות בעזרת גוגל וסרטונים, והמטלה הייתה ליצור סרטון ומטלה בגוגל. כלומר, היה פה באמת עניין של מודלינג פר אקסלנס. מבחינת הטכנולוגי של איך הם בעצם ביצעו את זה, אז זה היה פשוט קובץ PDF-י עם היפר כישורים, לוחצים, רואים סרטון, עונים על מטלות, ומתקדמים. כל מורה יכול להתקדם בקצב שלו מתי שהוא רוצה, אנחנו אמנם דרשנו לפחות מטלה אחת לשבוע, ולכן כל מורה שרצה להתקדם יותר אפשרנו לו את זה מן הסתם. עוד דבר מאוד חשוב שרציתי לציין, הוא לא בהכרח קשור כאן למחקר, אבל פשוט ראיתי לנכון כאנקדוטה, זה שהמון מורים פשוט קשה להם במודל, משום מה, כן, זה שיפתע, קשה לנו להתממשק, להזדהות עם המערכת הזו שנקראת מודל, ולכן
המתודה הזו של PDF עם היפר קישור פשוט יצר לנו את הנגישות הזו לוואטסאפ, למייל, כל מורה נכנס לזה מתי שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, אם זה בשעת השהייה, בנהיגה ברכב או באוטובוס, ולא בכך באיזשהו חדר מחשבים בבית הספר בשעה 4:30 אחר הצהריים. אז זה בגדול מה שעשינו. איך עשינו את הניתוח? אז דיברנו על שאלון מקוון בגוגל פורמס, ארבעה מרכיבים של השאלון, מאפייני רקע של המשתלמים, ושאלון תפיסות ועמדות בנושא פיתוח מקצועי, שהם עברו איתנו ובעבר, מה דעתם על הערכה עצמית ומסוגלות עצמית. כאמור, אלו השלושה דרכים, שלוש דרכים לנתח את הנתונים, וזהו. מה גילינו? ממצאים, מדובר על שבעה פקטורים שהתגלו בצורה מאוד חזקה ומובהקת, ואנחנו נעבור על השבעה פקטורים אחד אחד. אם נרצה אולי בדיון נחזור לשקף הזה שנראה את כולם ביחד, אבל נעבור על כל הפקטורים אחד אחד, וצריך לציין שהם בעלי תאימות גבוהה, ולכל אחד מהם כרגע נראה את הפרשנות היותר מורחבת של כל מאפיין. זה גם כמובן לפי הסדר של התאימות, כלומר הכי חזק שהתגלה זה מספר אחד וכך הלאה. אז דבר הכי חזק שהתגלה מהשאלון שהמשתנים אומרים, אם אני אקצר אולי בכמה מילים, זה שהם הרגישו שהם מתפתחים כאנשים, כבני אדם, עוד לפני המקצוע, עוד לפני תחום הדעת שלי, עוד לפני שאני מורה יותר טוב או תלמיד עוד יותר טוב, פשוט הרגישו שהם נפתחים לעולם עשיר ופשוט מתפתחים כאדם. זה יישש גם לנו את הרעיון הכללי שלדעתנו התפתחות קודמת ללמידה. אז זה המאפיין הראשון. המאפיין השני, תרומת הערכה עצמית גם למורה וגם לתלמיד. כלומר, פה כבר ראינו את המעבר יותר פרקטי, יותר מקצועי. הם ראו שהמתודה עוזרת להם להתנהל בכיתה גם כמורים וגם לתלמידים, כדי לזהות מיומנויות חשיבה. נמצא השלישי, תחושת המסוגלות. הם קיבלו בעצם מאיתנו אווירה מאוד תומכת, הרגשה כללית של לנסות ולהצליח למרות שמאתגר. בכל זאת, קורס הסינכרוני לגמרי היה לא פשוט לחלקם, ועם הזמן הם הרגישו שהמסוגלות נבנית עם הזמן. לאחר מכן, אם דיברנו לפני כן מאפיין בתור מורה ותלמיד בכיתה, אז כאן המאפיין הוא כמורה שלומד בהשתלמות. כלומר, זה משהו שהם זיהו שהוא שונה וייחודי לעומת קורסים אחרים שבהם הם התנסו כמשתלמים. אז אם אני קצת מרחיב את מה שעודד הסביר בתחילת ההרצאה על שיטת ההיגדים, אז פה אנחנו בעצם מאפשרים למשתלמים לנמק בצורה חופשית בכמה מילים. אין פה משהו שהוא מצידם יותר מדי מייגע כדי לכתוב פסקה שלמה, אבל זה כן דורש מהם להפעיל חשיבה. לאחר מכן הם היו צריכים לבצע הערכה עצמית. איך זה התבצע? ברגע שהם כתבו את הנימוק שלהם, אז הם לאחר מכן ראו את הנימוק שלנו כמנחים. וברגע שהם היו צריכים להשוות בין הנימוק שלהם לשלנו, זה הצריך מהם להפעיל עוד פעם איזושהי חשיבה על מה הם בעצם ענו. אז לא מדובר פה על איזושהי רפלקציה בסוף ההשתלמות אחרי 50 שעות, אלא תוך כדי שאתה מבצע מטלה, אתה מבצע תהליך רפלקטיבי שלך עם עצמך מה ענית, ואתה רואה גם כאן מה אנחנו ענינו. וזה אפשר איזשהו דיאלוג שהוא לא תלוי בנו בצורה סינכרונית, אנחנו לא הפעלנו פה למידת עמיתים שלדעת המורים היא פשוט מייגעת, אלא הכל פה התנהל סביב אותם מגדים. הממצא החמישי זה הם הרגישו שזה מסייע ליישום ולהטמעה ולהצלחה, למוטיבציה אצל התלמידים. פה בלטה תחושת ההצלחה שבעצם אנחנו כל הזמן עודדנו אותם ופשוט האמנו בהם, ולכן הם הרגישו שהם הצליחו. והממצא השביעי זה ידע הקודם, שזה כל נושא האם הם הכירו ועד כמה הם הכירו את הערכה העצמית כמתודה, כמשימה שאפשר לבצע בכיתה. אז אם אני מסכם את שאלת המחקר הראשונה, מאפייני אפקטיביות, אז הצגתי כאן מספר קשרים, חלקם, הרוב נמצא בקובץ, מי שירצה לעיין. אז הקשרים החזקים ביותר היו בין תרומת הערכה עצמית למורה והתלמיד לבין ההתפתחות שלהם כאנשים, כבני אדם, קשרים כמורה שלומד בהשתלמות, והמסוגלות שקשורה להצלחה ולהערכה העצמית. לשתי שאלות האחרונות, ראינו שהקשרים הם הרבה יותר חלשים בנושא הידע הקודם. זה יכול מצד אחד גם לחזק שמדובר על מתודה חדשה, כי אין להם ידע קודם. לא הוכח איזשהו ידע קודם בצורה חזקה ומובהקת.
אני מסיים, איפה אתה, אני אפתח. והשאלה השלישית, שלא, הבדלים מגדרים, לא יתגלו הבדלים, וזה בעניין הזה. תרומה ברמה תיאורטית פרקטית, אז ראינו פה איזושהי שיטה שאנחנו מאמינים שזו סביבת הגדים שכן צריך לחקור להמשך, כמו שעודד ציין, שההגדים האלה, אם נבנה אותם נכון, בצורה חכמה, בצורה מדורגת, דרגת קושי עולה, אנחנו בעצם נאפשר למורה ולתלמיד לדעת ולהבחן את ה-ZPD של כל תלמיד וברמת הקבוצה. כבסיס להמשך, אנחנו מאמינים שראינו כאן איזה ניצנים לנושא של הערכה לשם למידה, שההגד מתפקד כגורם אינטראקטיבי, שמפעיל מיומנות חשיבה, ובעצם למעשה בעזרת הערכה עצמית, מפתח איזושהי רמה של לומד עצמאי בקרב התלמידים. אני כן רוצה לציין פה משהו, זה ניואנס שקצת, זה ראיתי פשוט הרצאה במיליה, אני לא אציין את החוקרת, אבל היא גם כן דיברה על ההתקדמות הזו, של אנחנו מתקדמים בצורה, באופן הפדגוגי של פיזי, פיזי מקוון, סינכרוני סינכרוני, ואנחנו פשוט מאמינים שצריך קצת לשנות את השיח. כלומר, ההתקדמות מבחינתנו זה לא לקדם טכנולוגיות או צורות טכנולוגיות, אלא לקדם את הדבר האחרון שכתבנו. האם אנחנו רואים שאנחנו מצליחים לקדם יותר את תחושת העצמה של התלמיד? ואם זה אומר להשתמש יותר בפיזי מקוון, או לא משנה באיזה תצורה, העיקר שאנחנו משרתים את המטרה של כל הפיתוח המקצועי, וזה לפתח את האדם, לא לפתח כל מיני סוגי, ככה זה, מחילה על הביקורת הקטנה, אבל הייתי חייב להגיד את זה. אז זה מבחינתנו הבשורה כאן, של בואו נפתח את האדם ולא את הטכנולוגיה. וזו התרומה אולי הכי פרקטית שאולי עוזרת לתמצת את כל מה שעודד ואני ניסינו להגיד כאן בדקות האחרונות, זה שאין חכם כבעל המעשה או כהניסיון מדבר בשם עצמו. אנחנו ב3-4 שנים האחרונות מעבירים את זה למורים מכל הגילאים, מכל המקצועות, ופשוט חווים הצלחה, והמורים מדווחים שהם פשוט נהנים מזה ומתפתחים. וזה מה שאנחנו רוצים כחוקרים, כמורים, כאזרחים במדינה הזאת, לראות אנשים מתפתחים ולומדים לטובת החברה. אז תודה לכם.